התקנת מזגן, זה הפיקוד, אוקיי, של המזגן. התקנת מזגן נעשית, לוקחים את היחידה הפנימית הזאת ומחברים אותם לברגים גדולים לתוך התקרה. הצינור השרשורי זה צינור ניקוז שמתחבר לתוך הניקוז, אוקיי, בהכנה. הצינור הלבן זה הצנרת גז של המיזוג אוויר שמתחברת גם היא להכנה. הקופסה המשולש השחור נקראת מרכזיית חלוקה, ממנה יוצאים כל השרשורים. היא בצורה משולשת כמו שרואים. נשים פתח למיזוג אוויר שכל השרשורים יצאו. אוקיי, עכשיו נלך עם השרשורים בתוך הבית. אוקיי. זה פתח לממ"ד. תריס פנימי של הממ"ד נראה ככה. אוקיי, עכשיו נלך עם השרשורים לאורך המסדרון לחדר נוסף. כשהקופסה הלבנה נקראת מתאם, אוקיי, ואליה מחובר השרשור. כל זה יכוסה בגבס. עוד חדר נוסף, זה חדר של ההורים שיכוסה בגבס. וזה כל השרשורים. יציאה לסלון. פיקוד, הדלקה. מה שאלת על זה? לא, סלון, גבס. זה הנושא של הרגע. עכשיו בוא תראה עוד דבר אחד. אני גם רציתי לדבר איתך, אבל תראה עוד דבר אחד. כשדיברתי את זה עם אחיך, אז הוא אמר לי... אוקיי. זה נקרא מתאם פח. אוקיי. מתאם למיזוג אוויר, סליחה, לא מפח. אליו מחובר הצינור השרשורי פה והזיכרון. אוקיי. פה יהיה הכל גבס. וככה נראה את התקנה לפני גבס.